שאנחנו הולכים לדבר היום, יורם גאון עשה עליו קריירה. עולם הראפ קם עליו, ומלכים לאורך כל ההיסטוריה עלו וירדו בזכותו. אנחנו הולכים לדבר היום על הכבוד. כבוד. למי יש יותר כבוד? הכבוד זה אחת התאוות האנושיות הכי חזקות שיש, וקשה להסביר למה. כשאתה מדבר על דברים חומריים, אז אפשר להבין איך, למה אנשים משכים לזה. זה טעים, זה נעים, זה נוח, זה לא, כל דבר יש לו את העניין שלו. זה עם כוח, זה... אבל הכבוד הוא כאילו לא משהו שאפשר לפרוט אותו למזומנים, מה שנקרא. הוא לא משהו שאפשר להרגיש אותו. ובכל זאת, זה משהו שכל האנושות רודפת אחריו ומוכנה לפעמים לעשות בשבילו דברים קיצוניים ביותר. אז היום אנחנו הולכים לגעת קצת בעניין של הכבוד ולשאול את עצמנו קודם כל, האם כבוד זה דבר לגיטימי? האם החיפוש אחרי כבוד זה דבר לגיטימי? אנחנו יודעים שכל הבורח מן הכבוד, הכבוד רודף אחריו, וכל הרודף אחרי הכבוד, הכבוד בורח ממנו. אז מה צריך, לרדוף אחרי הכבוד או לברוח מהכבוד? מה צריך להיות היחס לעניין הזה? ובכל זאת אנחנו יודעים שגם התורה מצווה אותנו לכבד את האבא והאימא, לכבד אנשים בכל מיני סיטואציות, כן? צריך לכבד את השופט ואת הרב וכו' וכו'. יש בזה הרבה עניינים שהכבוד יש לו מקום. אז אנחנו רוצים לדעת היום קצת למקם את הכבוד במקום הנכון ולראות איך זה קשור, איך אנחנו יכולים למצוא את האיזון של הדבר הזה בחיים האישיים שלנו. ועל אחת כמה וכמה אנחנו ניתן את האמירה הזאת, היסודית הזאת, בתור התחלה, ואחר כך נראה איך אנחנו מגיעים אליה מהסוף להתחלה, שאנחנו יודעים לפי שמעיינים בספרי הקבלה, אז מגלים שהכבוד זה היסוד הכי חשוב ליחסי אנוש. מאחר שיחסי אנוש זה אחד הבסיסים הכי חשובים להצלחה בחיים בכלל, אם לא הכי חשוב. אז ממילא אנחנו יודעים שלדעת להשתמש נכון בתכונת הכבוד זה מפתח להצלחה בכל ענייני החיים. אז צריך להיכנס בעניין הזה, צריך להבין על מה מדובר. בשביל להבין את זה כמובן, אנה אנחנו הולכים? לפרשת השבוע. כן? פרשת השבוע שלנו נפתחת בחלום הכי מפורסם בהיסטוריה. מה החלום הכי מפורסם בהיסטוריה? יעקב. חלום יעקב. יעקב בדרך מבאר שבע לחרן, מגיע לאזור ירושלים, אז עוד לא היה זה, לאזור בית המקדש, ונרדם שם. יש שם סברות שהמראה שמביאים, זה בטל או שזה לא בטל, בדרך לבטל. יעיין ברשי. אבל לענייננו, זה נמצא בירושלים שם בית המקדש, נרדם, ואז הוא חולם סולם שעולה עד השמיימה ומלאכים עולים ויורדים בו. ואז תוך כדי החלום המופלא הזה פונה הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו ואומר לו כך, והנה השם ניצב עליו, כך אומרת התורה, ויאמר אני השם אלוקי אברהם אלוקי אברהם אביך ואלוקי יצחק, הארץ אשר אתה שוכב עליה לך אתננה ולזרעך. פשטות, מה בעצם הקדוש ברוך הוא מבטיח לו פה? מבטיח לו את ארץ ישראל. דע לך שהארץ שאתה שוכב עליה היא שלך ושל הזרע שלך, של הילדים שיבואו ממך. מבטיח את זה כבר בעבר. יפה, נכון מאוד. הבטיח את זה לאברהם, הבטיח את זה ליצחק. לאברהם הבטיח את זה כמה פעמים, ליצחק הבטיח את זה לפחות פעם אחת. וליעקב, בחלום הזה, בעת הזאת שהוא נמצא במקום הקריטי הזה, הוא גם מבטיח לו את זה. יופי, נחמד. אבל רש"י מציק משהו במשפט הזה. מה מציק לרש"י במשפט הזה? למה הקדוש ברוך הוא שמבטיח ליעקב את ההבטחה על ארץ ישראל, הוא דווקא מציין את הארץ אשר אתה שוכב עליה? בפשטות, תגיד, הארץ הזאת. כבוד הרב, אם אפשר, מנהגנו שהגברים יושבים קרוב אליי ככה, זה הכיתה הטיפולית, הם צריכים להיות קרוב למורה, ואנשים שקולטות יותר טוב, הם יכולות להיות רחוקות ככה, הם... עדיף אפילו על רטט. פה, הנה, יש לך מקום פה, כבוד. אתה יכול גם פה, כן. אם אתה רוצה, מצד ימין או מצד שמאל? מה שאתה רוצה. אתה יפה מכל... בימינו יש נטלמון. אתה יפה מכל הכיוון.
בקיצור, גם אתה. מה, אז למה, מה מציק לרשי? למה הקדוש ברוך הוא משתמש במילה הארץ אתה שוכב, אשר אתה שוכב עליה? תגיד הארץ הזאת. כי מה בעצם מציק פה? הארץ אתה, כמה מקום יעקב תופס כשהוא שוכב? חבר'ה, כמה מקום יעקב תופס כשהוא שוכב? פיסת הארץ, כן? מקום מאוד מצומצם. אז מלא, להגיד הארץ אשר אתה שוכב עליה, אפשר לפרש את זה, יבוא הספקנים, מה שנקרא, ויגידו, טוב, אז הוא הבטיח לו את החלק הקטן הזה שם, בחתיכה הקטנה הזאת שבגובה שלו, הוא הבטיח לו, הוא לא הבטיח לו את כל ארץ ישראל. זה שהקדוש ברוך הוא תורך להשתמש במילה שוכב עליה, אז משמע מזה שכאילו אתה נכנס פה לבעיות. כן? אתה נכנס פה לבעיות. אז איך מתוך זה אני אסיק שבעצם כל ארץ ישראל שייכת ליעקב ולזרו? ואז הזה רשי אומר פירוש מאוד מעניין. הוא אומר, קיפל הקדוש ברוך הוא כל ארץ ישראל תחתיו, קיפל, עשה נס, הקדוש ברוך עשה נס, קיפל את כל ארץ ישראל, יש מפרשים שאומרים שהוא עשה את הנס הזה רק בחלום, יש מפרשים שאומרים שהנס הזה קרה במציאות ממש, אבל לא משנה מה, הוא קיפל את כל ארץ ישראל תחתיו, מתחת ליעקב איפה שהוא שכב ככה, הכניס את כל ארץ ישראל שם באופן ניסי, ולמה הוא עשה את זה? רמז לו שתהן נוכל להיכבש לבניו. ומסיים רשי אומר, כדלת אמות, שזה מקומו של אדם. לא ברור, נכון. אבל קודם כל להבין רגע את הפשט שנהיין. מה בעצם הקדוש ברוך עשה? עשה פה איזה נס מאוד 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 מוזר, מאוד קיצוני, קיפל את כל ארץ ישראל, שם אותה ככה מקופלת היטב, מקובצת ככה, שתיכנס בדיוק למקום שיעקב שוכב שם, ולמה הוא עשה את זה? כי בזה הוא רמז לו שהיא תהיה נוחה להיכבש לו ולבניו. מה, פשט נוחה, כן, כמו שאדם שוכב וכאילו בשכיבה הוא בעצם הכניס את כל ארץ ישראל תחתיו, אז כאילו כמו בשכיבה הקדוש ברוך הוא ייתן לארץ ישראל להיכבש תחתיו. לא משנה, אנחנו כבר עמוסים, אנחנו נשאיר את זה ככה, בסדר. הנה, יש לך פה מקום באמצע כמובן. בקיצור, זה הרשי. עכשיו, אותנו מעניין, בסופו של דבר רשי העמיד את כל היסוד של הפירוש הזה, על המילים האחרונות שהוא מציין פה. כדלת אמות שזה מקומו של אדם. אנחנו רוצים להבין מה זה, מה זה הדבר הזה? כדלת אמות שזה מקומו של אדם. מה זה מקומו של אדם? מה הכוונה פה? אז רשי פה מתכוון ליסוד מאוד בסיסי ביהדות, שיש לו הרבה הרבה מאוד השלכות מעשיות. ההלכה אומרת שלאדם יש דלת אמות סביבו, שהם רשות לעצמם, ככה זה נקרא. מאיפה באו הדלת אמות האלה? כשאדם, ההלכה אומרת ככה, כשאדם שוכב, כשהידיים שלו פרוסות לצדדים, הידיים והרגליים, הוא תופס כמה מקום, דלת אמות על דלת אמות. אמה זה בערך חצי מטר. אז מה זה דלת אמות על דלת אמות? שתיים על שתיים. כשאדם שוכב עם הידיים והרגליים פרוסות, הוא תופס פחות או יותר שתי מטר על שתי מטר. מאוד הגיוני, נכון? אומרת התורה, וזה ממש עניינים שקשורים להרבה עניינים בהלכה, שהדלת אמות על דלת אמות האלה, סביב האדם, זה רשות לעצמו. מה המשמעות שזה רשות לעצמו? למשל, אם אדם, זה נוגע למשל בהלכות שבת. בשבת יש, ההלכה אומרת שאחד העניינים, המלכות שצריך לשבות בהם בשבת, זה לא להוציא דברים מרשות לרשות. כן? זאת אומרת, אתה לא יכול עכשיו לקחת תיק על הגב, לצאת מהבית לרחוב וללכת איתו. אלא אם כן יש עירוב בתל אביב, היום עושים ברוב המקומות הריכוזים היהודים עושים עירוב זה נקרא, ואז זה הופך הכל לרשות אחת. אבל במקום שאין עירוב, למשל אדם נמצא בחוץ לארץ, כן? אז הוא לא יכול לצאת, הוא לא יכול לצאת מהבית החוצה עם איזשהו חפץ עליו. זה נקרא הוצאה מרשות לרשות. עכשיו יש דבר מאוד מעניין בהלכה הזאת בשבת. אם אדם נמצא עכשיו עם תיק עליו באמצע הרחוב, הוא נמצא ברשות הרבים, ועכשיו הוא לוקח את התיק הזה והוא מניח את זה רחוק ממנו יותר מדלת אמות, זה גם נקרא הוצאה מרשות לרשות. למה? רגע, הוא נמצא ברשות הרבים, אבל בגלל שהוא רשות, יש לו רשות לעצמו, הדלת אמות על דלת אמות שלו זה נקרא הרשות היחיד שלו, אז שהוא מוציא את זה מחוץ לרשות הזאת, זה כבר הוצאה מרשות לרשות. רואים הלכתית ממש שלאדם יש כאילו איזשהו שטח כזה תיאורטי, שטח וירטואלי כביכול, שזה ממש שטח, כאילו רשות בפני עצמה. זה מין הגדרה שממש תופסת משמעות הלכתית.
לטלטל דברים ברשות של עצמו. כל עוד הוא הולך עם זה ולא מניח את זה, נכון? אז אין בעיה. אז הוא כאילו, אז באמת הרשות הזאת הולכת יחד איתו, שזה דבר עוד יותר מעניין. איפה שהוא הולך, כן, איפה שהוא הולך, כל עוד זה עליו, הוא לא מניח את זה, איפה שהוא הולך, הרשות שלו הולכת יחד איתו. עוד משמעות של הדבר הזה, בן אדם שמתפלל, כתוב שאסור להיכנס בדלת אמות שלו בזמן שהוא מתפלל. כן? אז הוא נמצא, אז בשטח הזה של 2x2 סביבו, אתה לא יכול להיכנס. זה רשות, הוא כאילו עכשיו נמצא בדירה משלו, אין לך רשות להיכנס שם. ויש עוד המון המון עניינים, זה כהנים שנכנסים לבית העלמין, אז יש דלת אמות סביבם שהם יכולים להיות שם, לא יכולים להיות שם. יש בזה המון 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 נגזרות הלכתיות שהולכות באין ספור מקרים, כן. הגעתי לבית הכנסת, ואיחור להתחילה, כאן עומד אדם מתפלל, אני רוצה לשאול פה שם לידו, נכנס לידה לידה עניינים, כן, יש בזה עניינים, כן. בעיקרון עדיף, זה... אנחנו רק נותנים את הדוגמה, כן, להבין את העניין שלנו, אבל יש בזה הרבה עניינים הלכתיים שאפשר להיכנס מהם. אבל מה שאנחנו רואים שהנקודת מוצא זה שיש לאדם שטח שהולך איתו לכל מקום. יש לו הגדרה של מקום שהולך איתו לכל מקום. זה הגדרת שטח שלו. הוא לא צריך בשביל זה לא לגדר ולא להפעיל הזקות ולא לשים דלתות ולא חלונות ולא שום דבר. זה שלי, זה יש לי דלת אמות שהולכות איתי לכל מקום. זה ההגדרה. עכשיו, זה בעצם המשמעות... עכשיו אנחנו יכולים כבר להתחיל להבין קצת מה הכוונה שהקדוש ברוך הוא קיפל את כל הארץ בדל אדמות של יעקב אבין. כי בעצם אם הדל אדמות זה הרשות של האדם והקדוש ברוך הוא קיפל לו את כל הארץ לתוך הדל אדמות, אז בזה הוא הראה לו שמה? שזה הכל ברשות שלו, זה שייך אליו. זה בעצם המשמעות הסמלית של מה שקרה פה. בזה הוא רמז לו, זה הכוונה שהוא רמז לו שזה יהיה שלו, לא הוא לבניו. זה המשמעות של העניין. עכשיו צריך להבין כמה דברים. קודם כל, כמו שאמר פה ידידנו המלומד, שגם לאברהם וגם ליצחק הקדוש ברוך הוא הבטיח את ארץ ישראל. היו כבר הבטחות בעבר. אבל רואים ששניהם לא, הקדוש ברוך הוא לא היה צריך לעשות נס בשביל זה. הוא הבטיח להם, אמר פשוט זאת הארץ, אני נותן לכם אותה. ודבר שני, זה תמיד היה נדרש באיזושהי פעולה מסוימת. אברהם היה צריך ללכת בכל הארץ כדי להפוך אותה לשלו באיזשהו אופן, רוחני לפחות. וגם יצחק היה צריך לגור בארץ. הקדוש ברוך אומר לו, גור בארץ כדי שזה יהיה שלו. היה צריך פעולה מסוימת. אצל יעקב אבינו רואים שלא רק שהקדוש ברוך עושה לו נס כזה, אלא שהוא לא דורש ממנו שום פעולה, הוא שוכב, והקדוש ברוך הוא כאילו עושה איזה משהו שזה בא לו, שמזה אנחנו בעצם, מזה רש"י מביא את העניין הזה, שהוא רמז לו שהארץ תהיה נוחה להיכבש לבניו. עכשיו צריך להבין, למה דווקא יעקב זכה לעניין הזה? למה אצל אברהם ויצחק היה הבטחה כזאת נחמדה, אבל הוא קיבל את ההבטחה הכי, הכי מובחרת. למה דווקא יעקב? הוא לא היה בכור אליו? יעקב היה בכור? לא, הוא לא היה בכור, הוא חזק אותו, לא? סתם אותו, לא? אוקיי. הוא עמד בהרבה ניסיונות גם... גם יצחק לא היה בכור, הוא נגיד בהשוואה לישמעאל. ישמעאל בא לפניו. אז בשביל להבין את העניין הזה... זה שאלה, סליחה רגע לפני, בהבטחות הקודמות של הקדוש ברוך הוא, זה היה תחום כן בשטחים, כלומר, פה באמת יש, דעת הכוונה של השם. אצל אברהם אבינו הוא ציין גבולות מדויקים. נכון? כן. אצל יצחק לא. כן, אצל יצחק אבל הוא אומר לו, כארץ אשר הבטחתי לאברהם. אבל אני לא בא כמובן להוריד מהכבוד של הפרשן או של הפירוש או משהו כזה, אבל הקדוש ברוך הוא נתן פה הגדרת שטח. ספציפית, לבוא אחרי זה ולהגיד שהוא התכוון שזה כמו של ה... כמו של אברהם, אתה אומר? כן, זה קצת... שמה הגדרת... לא לרדת עד הסוף. שמה הגדרת... עוד פעם, אז אתה חוזר לאיש... איפה שאתה שוכב? אמר לי אברהם כל השטח הענק הזה שלך, אמר לי יעקב, מטר הזה שלך. אחרי זה להגיד שהוא התכוון שהמטר הזה בעצם זה הכל, זה קצת לא לרדת עד הסוף. יפה. קצת ליפות את ה... יפה, זה לכן... זה כל הסיבה שרשי היה לו קשה עם העניין הזה, כי הוא ידע שיבוא מי שיגיד, הארץ אשר שוכב עליה. אז הוא התכוון למטר הזה. זה בדיוק זה מה שהתחלנו את העניין. אחרת למה הוא לא אמר... יפה. עכשיו, בגלל שאנחנו יודעים שהרי שבוודאי שהוא לא מבטיח ליעקב ולזרעו אחריו מטר על מטר, זה לא הגיוני, כן? משהו פה לא הגיוני שהקדוש ברוך הוא ירצה להבטיח ליעקב ולזרעו אחריו איזה שטח של מטר על מטר. אז... להאשים את הקדוש ברוך הוא שהוא לא... לא, אז לכן, ולכן, ואנחנו גם מקשרים את זה. והוא אומר מפורש, אני השם אלוקי אברהם ואלוקי יצחק, והוא מקשר את האבות שלו להבטחה הזאת,
כדי להגיד לו בעצם שיש קשר בין ההבטחה אליהם להבטחה שלו. אז לכן הרש"י בעצם מתורח להסביר את כל הנס הגדול הזה, כדי להגיד לנו שבעצם השוכב הזה היה לו משמעות אחר. עכשיו בוא נבין רגע את זה במהות הפנימית של העניין. למה בעצם יעקב זכה לכל הדבר הזה? מה העניין של יעקב דווקא? אנחנו יודעים שבכלל יעקב נקרא הבכיר שבאבות. כן? הנבחר שבאבות. אבל בכלל, האבות, אנחנו יודעים שהאבות זה היסוד, אבות האומה, כן? היסודות של, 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 של עם ישראל. כך אנחנו מתייחסים אליהם. מי זה האבות של עם ישראל? אברהם, יצחק ויעקב. אבל בפשטות שמסתכלים על זה, אברהם ויצחק הם לא רק האבות של עם ישראל. נכון או לא? אברהם, אב כל העמים. נכון, מאברהם יצא אומנם יצחק, אבל יצא לו גם ישמעאל. מיצחק יצא אומנם יעקב, אבל יצא לו גם עשיו. כן? ומיעקב יצאו רק 12 השבטים. כן? זאת אומרת, רואים בפשטות שאצל, שלמרות שהם שלושתם אבות האומה, אבל בכל זאת רואים שאת אברהם ויצחק הם לא בדיוק אבות רק האומה. הם אבות כלליים לעוד דברים. רק יעקב אפשר להגיד עליו שהוא האבא שלנו ממש, ככה, איך זה אומרים בזה? פר אקסלנס. כן? זה טהור מה שנקרא, היחיד שאפשר להגיד עליו. למה באמת זה קרה ככה? או יותר נכון, אם כבר מעלים את השאלה הזאת, איך יכול להיות שמצדיקים יוצאים בסופו של דבר בנים סוררים? כן? איך יכול להיות שמאברהם אבינו, כן, אדם בעל דרגה רוחנית הכי גדולה, יוצא ממנו בסופו של דבר ישמעאל, שהוא כבר עוד בחייו, מה שנקרא, פרק עול לגמרי. ואיך יכול להיות שמיצחק ורבקה, שזה שני צדיקים, יוצא עשיו, שהיה רשע גדול, רוצח וחומס עם כל העניינים הכי גורים שיש. איך זה יכול להיות? ולמה מיעקב לא יצא כזה דבר? כן? הייתה שבוע שבא דיברנו שאחד יורד לשני עולה, שזה שהרשע ביחד איתו בפיפה אחת. יפה, יפה. אז דיברנו על זה, איך זה מסתדר ביחד, אבל אנחנו רוצים להבין איך זה קרה הדבר הזה. אז באמת, כשמעיינים קצת במהות הפנימית של הדבר, אפשר להתחיל להבין את זה. ספרי הקבלה מוסבר שאברהם, יצחק ויעקב הם בוודאי לא האבות הפיזיים שלנו. כן? כי אתה לא יכול להגיד שמאברהם דווקא אנחנו נולדנו, כמו שאמרנו, נולדו עוד דברים. אבל אברהם, יצחק ויעקב הם בראש ובראשונה אבות מלשון אבות המזון. הם היסודות הרוחניים שכל עם ישראל נשען עליו. ובעצם כל האבות, השלושת האבות האלה נמצאים אצלנו כיסודות בנפש האדם, של כל אחד ואחד מאיתנו. אתה רוצה לדעת מה שלושת הדברים שעליהם יוסד את כל הנפש שלך? זה אברהם, יצחק ויעקב. מה זה אברהם, יצחק ויעקב בעולם הנפשי שלנו? אברהם הוא קשור למידת החסד. כן, אברהם הוא אבי. ככה כתוב, מידת האהבה. ובאופן כללי זה נקרא קו ימין שבנפש, קו החסד. יצחק קשור למידת הגבורה, פחד יצחק. כן? מידת הדין, מידת העירה, זה קו שמאל שבנפש. ויעקב הוא קשור למידת התפארת, הרחמים. שזה תן אמת ליעקב, זה קו האמצע. מה זה, עכשיו אנחנו זורקים הרבה מושגים, אנחנו גם צריכים להסביר אותם. אבל לא פעם, בואו נחזור כדי שיהיה לנו, יישב לנו בראש המושגים, ואז גם נוכל להתחיל לרדת לפרטים. אברהם, קו החסד שבנפש. יצחק, קו הגבורה, קו העירה. ויעקב, קו הרחמים, קו האמצע. מה זה שלושת הקווים האלה בנפש? ומזה אנחנו נתחיל להבין למה אצל אברהם ויצחק היה מקום של דברים גם לא טובים שיצאו מזה, ולמה דווקא אצל יעקב הדברים היו טהורים ונקיים. מה זה בעצם מידת החסד אצל האדם? מידת החסד זה בעצם הדחף הפנימי לתת ולהעניק מהטוב שיש לי החוצה. זה בעצם עניין של חסד. יש לי טוב, או טוב לי, ואני רוצה להעניק מזה החוצה את הטוב הזה. בספרי הקבלה מוסבר שהשורש של מידת החסד זה התענוג. המקור של החסד זה תענוג. יש לי תענוג, טוב לי, נעים לי, ומתוך זה יש לי דחף להעניק ולתת לזולת. כל אחד יכול לראות את זה בחיים האישיים שלו, שכשטוב לו ושמח לו, הוא פתאום יש לו חשק
לפנק את כל העולם ולתת לכולם ולעזור לכולם, והוא פתוח, הלב שלו פתוח לתת חיוכים וחיבוקים וכסף ואוכל ומה שרק אפשר. לעומת זו שאדם נמצא במצב של קושי ובצרה ודיכאון ולא משנה מה לו עלינו, הדבר האחרון שהוא חושב עליו זה להעניק למישהו אחר. הוא רק מרוכז בלמלא את החוסרים שלו, הוא לא רואה מה שנקרא אף אחד ממטר. אז לכן המקור לדחף לנתינה מתעורר מתוך מקום של תענוג. בגלל שטוב לי, יש לי תענוג, אז התענוג כאילו כמו גודש אותי ונותן לי את הרצון, את הדחף הזה לתת ולהעניק לסביבה שלי. וכמו שתמיד מובא המשל הזה בספרי החסידות, שכשאדם אפילו הכי קמצן בעולם, כשהוא נמצא בשמחת חתונת בנו היחיד, הוא פתאום נמצא את עצמו מחלק לכולם מכל הבא ליד, כן? איפה הקמצנות שלו נעלמה? כשמרוב התענוג והשמחה שיש לו, אז ממילא זה גורם לו לכזה רצון לתת, שזהו, זה פרץ אפילו את ההרגלים הקמצניים שלו. זה קו ימין, זה קו החסד, שזה הדחף הפנימי שלי לתת. מה זה קו הגבורה בנפש? קו הגבורה זה בדיוק הפוך. זה התנועה של התרחקות, של רתיעה. מאיפה בא קו הגבורה? קו הגבורה זה בעצם אני חסר ואני צריך מבחוץ. בניגוד לקו החסר שאמרנו אני מלא ואני רוצה להשפיע החוצה, קו הגבורה זה אני חסר ואני צריך מבחוץ. מה השורש של קו הגבורה? אם אמרנו שהשורש של קו ימין זה תענוג, מה השורש של קו שמאל, קו הגבורה? רצון. רצון. אם תענוג זה טוב לי עם עצמי ואני רוצה להשפיע החוצה, רצון זה חסר לי ולכן אני רץ להשיג דברים בחוץ. זה בעצם העניין של רצון. הרצון זה השורש של קו שמאל, שזה בעצם תחושת החוסר, חסר לי משהו ואני צריך להשיג אותו בחוץ. זה בעצם הקו של יצחק. עכשיו שני הקווים האלה זה בעצם שני הקווים שמניעים את כל הנפש שלנו. כל המידות שבנפש, כל התכונות שיש לנו, כל האופעים השונים וכל ההתנהגויות השונות נובעות מהאיזונים השונים בין הקווים האלה. יש אנשים שבאופן כללי נוטים יותר לקו החסד, יש אנשים שנוטים יותר לקו הגבורה, יש דברים בנפש בחיים שמעוררים אדם מסוים יותר לקו החסד, יש דברים שמעוררים אותו יותר לקו הגבורה. יש ערבובים שונים בדברים האלה. ועל המשקולות האלה כל האיזונים הנפשיים שלנו מתנוענים, כן? עכשיו, איך זה יורד ליחסים אנושיים? איך זה יורד ליחסים אנושיים? לכאורה, עם מי הייתם רוצים יותר להתחבר? עם החבר'ה של החסד או עם החבר'ה של הגבורה? גבורה. עם הגבורה היית רוצה להתחבר? חסד גם יכול להיות לרעתך. למה? הוא רוצה לתת לך. הוא רוצה לתת לך. לא, זה יכול להיות מכמה אופנים, יכול להיות שעניין שאתה גם יכול לתת חסד, יכול להיות שאתה נותן לך עושה חסד עם אנשים, ואנשים גם לא מעריכים לך את זה. זה משהו אחר. אני שואל איזה טיפוסים אנחנו היינו רוצים להתחבר. היינו רוצים יותר להתחבר לאנשים של החסד או לאנשים של הגבורה, לאנשים של התענוג או לאנשים של הרצון? התשובה הפשוטה זה חסד, עכשיו צריך לחשוב למה התשובה זה בעצם... לא, אני שואל אתכם ברצינות, אני לא מנסה להוביל אתכם לשם מקום, אה? עוד לא, רגע, רגע, זה אנחנו בדרך לשם. להיות עם מישהו שצריך את העזרה שלך, צריך את הנתינה שלך, עם מישהו שלושש לו את הרצון, אז אתה יותר יכול להגשים את עצמך בתור בנדה, אמור יותר למלא אותך. אוקיי, אוקיי. פחות פשוט בשבילך, אבל אתה יותר יכול ליצור, יותר יכול... יפה, אז אתה אומר משהו יפה, אתה אומר, כשאני פוגש אדם שהוא קו שמאל, זה מעורר אצלי את קו ימין. זה מורה אצלי את הרצון לתת, את הדחף לתת. אז הוא יהפוך אותי כאחד שנותן. אם אני צמוד לאיזה אחד שנותן, אז אנחנו גם נפוך לפרזיק. אז אני יהפוך להיות כזה, אחד נזקק כזה, אחד תלותי. נתיבי. כן, אוקיי, אז אתה אומר אפס. זאת אומרת, אתה אומר, אני מעדיף להיות ליד אנשים אולי שיצטרכו אותי, מאשר שאני אצטרך אותם, כדי שאני אהיה זה שנותן, מאשר זה שמקבל. נכון? בתיאוריה. אל תבר איתי תיאוריה, דבר אמיתי. אנחנו רוצים לשים את הדברים לחיים, מה שנקרא, לא... מה אתם אומרים, חבר? מי עדיף להתחבר? להתחבר או להיות? להתחבר. מי היה יותר לכם כיף להסתובב איתו? יותר טוב. למה? קודם כל, הוא פועל ממקום של רוחב לב, ממקום של אהבה, ממקום של...
הוא לא חסום רגשית, אז נותן לך. אם אתה באמת עם בחור של חסד, אז הצד במחתור אותך לאנדר, אתה קצת... הוא תמיד נותן ואתה תמיד מקבל. אתה תמיד עם פסקת מתחתיו. אוקיי, אי אפשר להיות ככה, להחליף חסדים כל היום ככה, אני אתן, אתה תיתן ככה. נגיד להחליף חסדים כן, אבל נגיד שאתה עם יותר... שאתה עם רצון עם רצון. נו, מה קורה אז? יותר מסובך נכון, יפה. אז באמת, יש פה סוד מאוד, אני אגלה לכם סוד. גם החבר'ה של הימין וגם החבר'ה של השמאל, הם לא יודעים לעשות יחסים. הם לא יודעים להיות ביחסים עם בני אדם. אין להם באמת יחסים עם בני אדם. למה? אז בואו נתחיל עם הדוגמה היותר קלה של קו שמאל. אדם שנמצא במצב של חוסר, שהוא צריך, הוא זקוק, הוא תלותי, הוא חסר. כן? זה הקו של קו שמאל. אז מלא, הוא עכשיו מונח במה? הוא מונח בזה, במה חסר לו. הוא צריך כל מיני דברים. עכשיו, כשהוא פוגש בן אדם אחר, מה הוא רואה מול העיניים? מה יש לו לתת לי? יפה. אני חסר לי משהו, אני מחפש... להתחבר עם אנשים בשביל למלא את החוסר שלי. איזה תועלת אפשר להפיק. ממילא השני הופך להיות אמצעי שלי. הוא אמצעי שלי. אני צריך, והשני מספק לי את הצורך שלי, וממילא הוא אמצעי שלי לסיפוק, למילוי החוסר הזה. עכשיו, החוסרים האלה הם לא חייבים להיות דברים נחותים וירודים. זה לא רק כסף או אוכל או דברים כאלה. זה יכול להיות גם צורך באהבה, צורך בקרבה, צורך בחברות, צורך בילדים, צורך בהרבה דברים, צורך בלימוד אפילו, צורך בחוכמה, צרכים טובים, צרכים לגיטימיים, כן? אבל כל עוד החיבור שלי הוא מונע מהצורך הזה, אז השני נשאר תמיד רק אמצעי לדבר הזה. עכשיו, הדבר הזה זה מה שנקרא יחסים אינטרסנטיים, כן? אבל היחסים האלה זה משהו ש... אנחנו לא יודעים כמה הם שורים בעולמנו בצורה מאוד מאוד חזקה, כן? אנשים יכולים להתחתן ולהוליד ילדים ולחיות חיים שלמים ביחד רק מתוך התנועה הזאת. אתה נותן לי מה שאני צריך, אני נותן לך מה שאתה צריך, ביחד אנחנו עושים משהו ששנינו צריכים ורוצים, ואנחנו ממלאים אחד את השני כל היום. זה אופן, נפלא. האינטרס עובד טוב, אתה בדיוק ממלא מה שאני צריך, אני בדיוק ממלא מה שאתה צריך, הכל עובד נפלא. נשמע טוב. נשמע מצוין, בדיוק. בעולמנו, בעולם שאנחנו מכירים, זה באמת נשמע טוב, כל, זה מסתדר, זה יופי, את מקבלת מה שהוא ממנו, מה שהיא צריכה, אתה מקבל ממנו מה שאתה צריך, הכל מסתדר, יופי. שלום בית, מה שנקרא, כן? עכשיו, זה שאלה, יפה, שאלת שאלה מצוינת. מה קורה כשמתמלא החוסר? בדרך כלל אנשים של חוסר, החוסר לא מתמלא. הוא תמיד יראה מה שחסר לו, ולכן ממילא, בגלל שהוא תמיד רואה את החסר, הוא תמיד רואה את החצי כוס הריקה, מה שנקרא, אז ממילא הוא תמיד יראה איך השני ממלא לו את החצי כוס הזאת. אבל אתה ממלא אותו כל הזמן, בסוף הוא לא יכול לתת כל הזמן. נכון. אלא אם כן, יש פה הדדיות, לפעמים יש הדדיות כזאת, אתה ממלא אותי, אני ממלא אותך, הכל מסתדר יופי. עכשיו, אנחנו בכוונה נותנים את היופי הזה, את היחסים שכמסתדרים. היחסים שלא מסתדרים, ברור מה החיסרון שלהם. היחסים של המסתדרים, יד עולה לנו, כמו שהזכירו, פעם, יופי, זה נהדר, זה עובד. אבל זה עובד, זה נכון, אבל אין פה יחסים. אין פה יחסים. למה אין פה יחסים? כי בעצם אני נמצא איתך כי אתה אמצעי שלי, ואתה נמצא איתי כי אני אמצעי שלך. אז בעצם אין לי קשר אליך. יש לי קשר עם עצמי פה. אתה פשוט רק ממלא את הקשר עם עצמי, עוזר לי בקשר עם עצמי. אבל שנינו בעצם שני אנשים שהולכים במסלולים מקבילים, ורק מה שנקרא עוזרים אחד לשני להמשיך במסלול. זה יחסים של קו שמאל. הפלא היפה הוא שגם בצד ימין זה אותו סיפור. גם זה שאוהב לתת, ויש לו תענוג לתת, והוא נותן מתוך מקום של תענוג, אז הוא נמצא על אותה סקל. כי בעצם, כשיש לי דחף, מה קורה? אולי ניקח את זה מאותה דוגמה שאמרנו. אדם נמצא בשמחה, בתענוג גדול עכשיו. יש לו שמחה גדולה. מה הרבה פעמים קורה לאותו בן אדם? הוא מיד מחפש בן אדם להעריף עליו אהבה. מכירים את התנועה הזאת? יצא לכם פעם להרגיש את זה. אתה שמח, טוב לך עם עצמך, אתה ישר מחפש איזה בן אדם, מחבק אותו, לדבר איתו, להשפיע עליו, לתת לו איזה... עכשיו, למה אתה מחפש אותו?
הוא לא דווקא קרא לך או צריך אותך או שחסר לו משהו. אלא שבגלל שלך יש את הדחף לתת, אז מלא אתה רק מחפש את הבן אדם שלתת לו. כן? איך כתוב על אברהם אבינו? שאברהם אבינו כשאחרי שהקדוש, שהוא עשה ברית מילה בגיל 99, אז הקדוש ברוך הוא ריחם עליו, לא רצה שהוא יתאמץ, אז הוא הוציא, הוא עשה שרב כדי שלא יבואו אורחים, כדי שינוח קצת, כי אברהם אבינו כל הזמן היה מערך, היה מערך הכי גדול בהיסטוריה, שינוח קצת. כתוב שאברהם אבינו הצטער מאוד, הוא כך הצטער שהקדוש ברוך הוא החליט להביא לו אורחים בכל זאת. עכשיו למה הוא הצטער? אם אף אחד לא צריך אותך כרגע, אז מה אתה מצטער? עכשיו בבית תנוח. אבל רואים שאת אברהם אבינו מה העניין? לא כל כך עניין אותו אם יש מי לתת לו או לא. הוא רצה לתת פשוט, יש לו דחף לתת. זה החסד, הוא יש לו דחף. עכשיו ברגע שבא בן אדם לתת לו בעצם, ואני ממלא את הדחף שלי, מה הבן אדם השני הופך להיות? גם כן אמצעי שלי. גם הנותן הזה שנותן מתוך תענוג, שנותן מתוך הדחף שלו לתת, הוא גם רואה בשני אמצעי. אז נכנס עכשיו אני, דופק לו אני בדלת, אוי איזה יופי שבאת, אני אשמח לעזור לך, מוציא לו, נותן לו, מגיש לו אוכל, מגיש לו שתייה, נותן לו כסף, דואג לו לעבודה. הוא יוצא, הוא אומר, בוא, זה בן אדם הכי נפלא בעולם. הוא ראה את העני הזה בכלל? הוא לא ראה אותו. מה עניין אותו עכשיו? יופי, הכיף שלי לתת עכשיו מתגשם, נפלא. מה רע בזה? אנחנו לא דיברנו על רע אותו, אנחנו רק מציגים את זה שבעצם אין פה יחסים. כי בעצם בסופו דבר כשבאדם השני הוא האמצעי שלי, אז יש אותי. והשני הוא רק עוזר לי להיות אני. אינטרס. זה גם יכול להיות, זאת אומרת אני נותן מתוך אינטרס. עכשיו זה שתי הקווים האלה, ולכן בשני הקווים האלה אין בעצם זולת, אין בעצם יחסים אמיתיים. רגש. זה הסיבה למה משתי הקווים האלה גם יכול לצאת בסופו דבר דברים לא טובים. קודם כל יש בזה דברים טובים. נתינה זה דבר נפלא, וגם רצון זה דבר טוב. רצון זה דבר שדוחף ושואף ומקדם אדם קדימה ובונה עניינים, אין דבר עומד לפני הרצון, אין כוח יותר נפלא מהרצון. וגם חסד זה דבר הכי נפלא, שתענוג זה דבר הכי טוב שיש, ולתת ולהשפיע וזה דברים נפלאים. אבל בגלל שזה דברים שהם קשורים עדיין מרוכז, של האדם מרוכז בעצמו, יכול בסופו דבר יצאת מזה דברים לא טובים. למשל, כמו שאמרנו, אדם יכול לתת, אם אדם הוא נותן מתוך הדחף ולא מתוך באמת הצורך, אז הוא יכול לתת גם למי שלא צריך לתת. הוא יכול לתת גם מתי שלא באמת רוצים שהוא ייתן. כן? כמה פעמים אנחנו מוצאים את עצמנו בתור הורים, נותנים לילדים גם כשהם לא מבקשים איתנו, מחבקים את הילדים גם כשהם הכי לא רוצים שנחבק אותם. כי אנחנו רוצים את זה, אנחנו אוהבים, אני אוהב אותך, הילד לא רוצה בכלל לזה, כן? הוא לא רוצה את זה בכלל. אבל אתה כל כך רוצה, אוהב אותו, אתה רוצה לתת לו. אז הנתינה הזאת, בסופו של דבר, יכול לצאת ממנה גם נתינה לא טובה. נתינה במקום הלא נכון, לאיש הלא נכון, בצורה הלא נכונה, ועד כדי כך שנתינה שבסופו של דבר אתה תיתן ואחר כך אתה גם תיקח, אתה תיתן ואחר כך תצפה שגם ייתנו לך חזרה, כל התנועות האלה באים מנתינה שמרוכזת בעצמה. בגלל שמה שחשוב לי עכשיו זה לא השני, אלא אני נהנה לתת, אז יכולים לצאת מזה גם דברים לא טובים. ולכן ישמעאל נקרא חסד של הקליפה. ישמעאל הוא גם כן חסד. אנחנו מכירים טעמים שיצאו מישמעאל, אתה יכול לראות את זה. זה ימים של חסד כזה. וואלה, בואו, זה... מערכים, אוהבים, נותנים, הכל זה, זה... חסד של הקליפה, חסד של הלא טוב. חסד לא חיובי. זה בעצם ישמעאל. הוא ירח אותך, אבל... הוא ירח אותך ואחר כך הוא ידקור אותך בגלל. יש אינטרסים סמויים כאלה. כן? מה זה בגבורה אמרנו? אז עוד פעם, הרצון זה דבר מקדם וטוב, אבל כשאני חסר, אז ברגע שאני מרוכז בזה שאתה ממלא את האינטרס שלי, מה קורה כאשר אני רוצה ממך משהו ואתה לא רוצה לתת לי אותו? אני אקח בכוח. או שאני אבטל את המציאות שלך. זה מה שדיברנו שבוע שעבר, אם אתם זוכרים על עשיו. מה קורה שעשיו רוצה משהו ולא מקבל את זה? אז הוא רוצח את מי שזה שלו כדי לקבל את זה. זה המקום של, זאת אומרת, בגלל שאני כל כך חסר, וכל המציאות שלך זה מלא את החוסר שלי, אז ברגע שאתה לא מלא את החוסר שלי, אין לך מציאות. אני מבטל אותך. זה הגבורה של הקליפה, שזה עניין של רציחה ומה שדומה לזה, כן? שזה באמת העמים שיצאו מעשיו גם, הם יותר קשורים לעניין הזה, שהיו באמת, מי שלא היה הולך בדרך שלהם, פשוט גומרים אותו. אז זה משני הקווים האלה, גם כשיש בהם דברים חיוביים מאוד, יוצא מהם יצחק ויעקב, אבל יוצא מהם גם הדברים הלא טובים, ישמעאל ועשיו. איך אפשר להגיע למקום הזה שיוצא רק דברים טהורים, יעקב? זה רק בקו האמצע. קו האמצע, קו הרחמים,
איך אתה מתחיל לזה? אני חייב לגיד משהו, כאילו יעקב... אוקיי, שאלות, נו. לא, לא, בקטנה, יעקב, הוא גנב את הבכורה, נכון? זה דיברנו שבוע שעבר. זה קטן, אוקיי, אז מה המשפט אחר? אתה... ו... ולעיונך ביוטיוב... בקיצור, מה מיוחד ביעקב? יעקב, מידת הרחמים זה מידה של חיבור אמיתי. חיבור אמיתי. מה זה רחמים? רחמים בהגדרה האמיתית שלהם, לא כמו ההגדרה שאנחנו מכירים, רחמים היום נתפס כמין כזה, כאילו לתת למסכן. אבל רחמים אמיתיים זה הזדהות. הזדהות. מה זה בעצם הזדהות אמיתית? הזדהות זה שאני רואה את המקום שלך. בהזדהות בעצם אני, כשאדם מזדהה עם השני, אז הוא בעצם, הוא מפסיק להיות מונח בעצמו, והוא כל כולו עכשיו במה שקורה אצל השני. זה הזדהות. והזדהות אמיתית, כשאתה שמח, אז לי שמח. כשלך קשה, אז לי קשה. וזה לא משנה מה קורה אצלי בחיים, אני רואה כל כולי את החיים שלך. לכן מידת קו האמצע זה קו של חיבור. עכשיו, על מה מבוסס החיבור הזה בעצם? החיבור הזה מבוסס על זה שאתה כבר לא רק, אתה לא אמצעי שלי. יש לך מציאות בפני עצמך. וזה ההבדל בין קו האמצע לשני הקווים האחרים. שני הקווים האחרים אמרנו, הזולת הוא רק אמצעי, אני רק נמצא בתוך העולם שלי, והזולת הוא רק משלים את העולם שלי, אמצעי בשבילי. בקו האמצע יש לך מציאות בפני עצמך. זה הבסיס להזדהות. יש לך מציאות. אתה דבר נפרד ממני, אתה דבר עם מציאות בפני עצמו. עכשיו, ברגע שיש לך מציאות בפני עצמך, אז זה אומר שיש לך את הרגשות שלך, שהם יכולים להיות שונים מהרגשות שלי. יש לך את הרצונות שלך, שהם שונים מהרצונות שלי. מה שמענג אותך, שונה ממה שמענג אותי. מה שאתה חושב, זה שונה ממה שאני חושב. הדעה שלך שונה מהדעה שלי. ועכשיו שיש לנו שתי מציאות נפרדות, דווקא עכשיו אנחנו יכולים להתחיל להתחבר. עכשיו, זה חיבור הרבה יותר מאתגר, שימו לב. להתחבר עם מישהו שהוא אמצעי שלי, זה הכי קל. אתה ממלא את החוסר, בוא, נפלא, בוא נתחבר, הנה בדיוק אתה יושב לי פה בריבוע, אני מכניס אותך, הכל בסדר. או אתה בדיוק רוצה ממני משהו ואני יכול להניק לך מצוין, בדיוק אתה יושב לי בריבוע והכל טוב. אבל כשאני צריך להתחבר עם מישהו שהוא שונה לגמרי ממני, זה כבר אתגרי. כי זה אומר שאני חושב ככה, הוא חושב אחרת, אני רוצה ככה, הוא רוצה אחרת, אני מרגיש ככה, הוא מרגיש אחרת, ועכשיו אנחנו צריכים להתחבר. להיות ביחד. לעשות דברים ביחד. זה בעל ואישה כבר. דוגמה הכי טובה לזה כמובן, זה בעל ואישה, אבל זה כל יחסים אנושיים. למה? זה יחסים בתוך העם, כל יחסים אנושיים. זה מתחיל מזה קודם כל, אבל שאני רואה את השני כמציאות נפרדת ממני. זאת אומרת, בוא נגיד את זה בשפה יותר פשוטה, אני מבין שהוא יכול לחשוב אחרת לגמרי ממני, ובכל זאת להתחבר אליו. אני מבין שהוא יכול לרצות משהו אחר לגמרי ממני, ובכל זאת להתחבר אליו. זה כבר משהו מוזר, כן? שומעים את זה, אני יודע ששמעתי את זה פעם ראשונה, אמרתי, רגע, אני לא מבין איך זה קורה הדבר הזה. אז איך מתחברים? על מה אתה מתחבר? אנחנו כל כך רגילים, או, אז יפה, שאלת שאלה טובה, מותר לרצות לשכנע אותו? זה בסדר לנסות ללמד אדם משהו, אבל מה זה לשכנע? אני בעצם שוב פעם, הדחף הראשוני שלי זה, בוא נראה, אני רואה בן אדם מולי, בוא נראה איך אני הופך אותו להיות כמוני. רק אז אני אוכל להתחבר איתו. אז קודם כל, הנה בן אדם שונה ממני, נפלא, איזה כיף לבוא עם בן אדם שונה, עכשיו אני יכול לשכנע אותו להיות כמוני. קודם כל תקבל אותו כמציאות שונה ממך. תכיר אותו כמציאות שונה ממך. תבין שיש פה, תלמד את המציאות השונה הזאת בלי לנסות לשנות אותה, קודם כל. רק אז תוכל להתחבר איתו באמת. כי כל עוד אין פה שתי מציאות, לא יכול להיות חיבור. מציאות אחת לא צריכה להתחבר, היא עם עצמה. בשביל שיהיה חיבור, צריך שני מציאות נפרדות, שאז יוכלו להתחבר. וזה בעצם המושג כבוד. כבוד זה, הפירוש של כבוד על פי תורה זה מקום. איך אנחנו אומרים פסוק מאוד מפורסם? אנחנו אומרים על הקדוש ברוך הוא, מלוא כל הארץ כבודו. מה זה מלוא כל הארץ כבודו? לא הכוונה שכל הארץ עושים לו כבוד, כן? מלוא כל הארץ כבודו זה שכל הארץ יהיה המקום של הקדוש ברוך הוא. כבוד זה מקום. כשאני מכבד בן אדם, מה אני בעצם אומר? אני מבין שיש לך מקום משלך. יש לך מקום, יש לך הגדרה משלך, שהיא לא הגדרה שלי. אני מוגדר בכך וכך וכך, אתה מוגדר אחרת, יש לך הגדרה משלך. והכבוד שאני נותן לך זה בעצם שאני רואה את ההגדרה השונה שלך, אני נותן איזה מקום. יש מקום בעולם שלי להגדרה השונה שלי, שהיא שונה לגמרי ממני. עכשיו זה העניין שבעצם יעקב קשור לעניין הזה של הדלת אמות של האדם.
מה בעצם מביאות הדלת אמות של האדם האלה, כן? שבעצם יש לאדם, ברגע שאדם נברא, יש לו שטח, יש לו הגדרה, הוא תופס מקום, יש לו כבוד. עכשיו, הכבוד הזה, זה בעצם זה שהוא נברא. זה לא קשור עכשיו למה שהוא עשה או לא עשה. הוא נברא, הוא קיים, זהו, יש לו כבוד. וקו האמצע, הקו של יעקב, זה בעצם הראייה של הדלת אמות האלה. הראייה של המקום, המקום שיש לכל אדם בעולם. זה בעצם יעקב אבין. עכשיו, על זה, בסדר? עד עכשיו שאלות? יפה, נכון מאוד. תקשור, מאיפה הקווים האלה, מאיזה ספר, איפה זה... כל זה מיוסד לספרי הקבלה. ומפורט בצורה הכי ברורה בספרי החסידות. עכשיו, על זה מבוסס בעצם המשפט הידוע, זה מופיע בפרקי אבות, איזה הוא מכובד, המכבד את הבריות. עכשיו, שימו לב למשפט הזה. זה דיוק שהרבי, זה לא ראיתי את זה בשום מקום אחר. מופיע. למה המשנה אומרת, המכבד את הבריות? מה זה המילה הזאת בריאה? מה זה מביא המילה הזאת בריאה? בריאה זה מה שהשם יצר, נכון. אבל היית צריך להגיד, המכבד אנשים, המכבד בני אדם, המכבד... מה זה בריאה? אז הרבי מדייק שבריאה זה משהו הכי בסיסי. זה בעצם שאתה רוצה להגיד בריאה, אתה אומר, זה משהו שכל המעלה שלו, זה בעצם זה שהוא נברא. אין לו שום מעלה אחרת. היית רוצה להגיד מעלה יותר כבר, היית צריך להגיד אנשים, בני אדם, חכמים, נבונים, לא יודע מה. כשאתה אומר בריאה, זה בעצם אין לו שום מעלה חוץ מזה שהוא נברא. אז זהו מכובד, המכבד את הבריות, מה הכוונה? שהוא מכבד את האדם בעצם זה שהוא נברא. הוא לא מחפש אצלו מעלות. זה מגיע לו כבוד. למה מגיע לו כבוד? כי הוא קיים. יש לו מקום. הקדוש ברוך הוא ברא אותו, יש לו מקום. אם יש לו מקום, עכשיו אני צריך לראות מה זה הדלת אמות שלו הזה, לזהות הדלת אמות שלו. יש לו דלת אמות בעולם, עכשיו במקום הזה הדלת אמות שלו שוות לדלת אמות שלי. אם הקדוש ברוך הוא ברא אותו, יש לו מקום כמו שלי יש מקום. לכל אחד יש את הדלת אמות שלו. אז במובן הזה אין הבדל בינינו. אני רק צריך, כשאני פוגש בן אדם, לזהות מה הדלת אמות שלו. מה הדלת אמות שלו. רגע, אמרתם בריאות. בריאות זה לא חייב להיות דווקא אנשים, בני אדם. לא, הכוונה פה כמובן על בני אדם, אבל ברמה הזאת של בני אדם, ברמה שרק נבראו. לא נברא, אלא נוצר. לא, זה לא, זה, אתה נכנס פה ל... אתה נכנס פה לעניין אחר לגמרי. לא, זה בסדר, זה בסדר, אל תדאג. החבר'ה של פרקי אבות ידעו מה הם אומרים, אל תדאג. אבל לענייננו, עכשיו, מה עוד מעניין במשפט הזה? וזה בעצם מביא אותנו לשורש העניינים. מחזיר אותנו ליעקב ולנס שדיברנו עליו. בוא רגע, נרד רגע לחיים, כן? מי האנשים שהכי הרבה נלחמים על הכבוד שלהם? איזה סוג של אנשים אתם תראו אותם תמיד? למי יש כבוד? מה הכבוד? תן כבוד, מה הכבוד? הוא כבוד, זה כבוד, זה כל המדברים על הכבוד. מי זה האנשים האלה? אלה שלא מתבטלים, שתמיד אין. רגע, רגע, עכשיו אתם אומרים תשובות גבוהות. אני מדבר פשוט עכשיו איתכם. בואו נרד רגע לרחוב, מה שנקרא. איזה חבר'ה אנחנו רואים ככה, בדרך כלל, מה, איפה אנחנו מצוי הדיבור הזה על כבוד? יש לך כבוד, אין לי כבוד, מי נתן לי כבוד, לא נתן לי כבוד. יש תמיד... למשל, רואים את זה מאוד חזק בעולם התחתון, כן? זאת אומרת, איפה רץ בדרך כלל המושג הזה של כבוד? כן? תמיד יש את ההשוואה הזאת, כן? איזה כלב נובח הכי חזק? הקטן. נכון? הקטנים נובחים הכי חזק. הגדולים לא צריכים לנבוח, הם רק רואים אותם, יש להם נוכחות, הם לא צריכים זה. מי מדבר כל היום על כבוד? אחד כזה שהוא מרגיש שאין לו שום כבוד. אז הוא כל היום צריך להתעסק בכבוד. כי הוא מרגיש שאין לו כבוד. אדם שמרגיש מכובד, הוא לא צריך להתעסק בזה, הוא יודע שהוא מכובד. מי כל היום מתעסק בזה? יש לך כבוד, אין לי כבוד, לא נתת לי כבוד, כן נתת לי כבוד, זה אחד שמרגיש לא מכובד. כתוב גם, למי שרודף אחרי הכבוד, הכבוד בורח. לא, אבל זה העומק של המשפט שאמרנו עכשיו. איזה הוא מכובד המכבד את הבריות. מה בעצם אומרת לנו המשנה פה? מי מסוגל לכבד בן אדם אחר? שמה אמרנו שזה לכבד זה? לתת מקום לבן אדם, לראות את המקום של הבן אדם השני. מי מסוגל לעשות את זה? רק מישהו מכובד יכול לכבד אחרים.
מה הכוונה? כי בשביל שאני אראה את המקום של הבנם השני בצורה נכונה, אני באמת אראה שיש לו מקום שונה משלי, מה קודם כל צריך להיות אצלי? שלי את המקום שלי, שלי את הדלת אמות שלי. רק כשאני מזהה את הדלת אמות שלי, אז אין לי בעיה גם לזהות את הדלת אמות, שלי אין גבולות, אז כל העולם, אני מתפשט על כל העולם, אז ממנה אני יכול לבלוע גם את כולם. אבל ברגע שיש לי גבול, בוא, יש לי את המקום שלי, אני לא צריך, המקום שלי לא זקוק למישהו אחר שייתן לי את המקום שלי. אני לא זקוק שמישהו אחר יספק לי את המקום שלי. יש לי את המקום שלי, אני מכובד בפני עצמי. דווקא אז אני גם יכול לכבד אחרים, אני יכול לראות את המקום של השני. זאת אומרת, הדרך להגיע למקום של כבוד לאחרים, זה על ידי זה שאתה מכובד בעיני עצמך. שהמקום שלך בעולם, הערך שלך בעולם הוא לא נתלה על זה שמישהו אמר לי מילה טובה או לא אמר לי מילה טובה, והוא עשה לי כבוד או לא עשה לי כבוד, וזה נתן לי או לא נתן לי. אני לא זקוק לאחרים כדי שיגדירו לי את המקום שלי, או למצבים, או להצלחות, או לכישלונות, או דברים כאלה. יש לי את המקום שלי, אני מכובד. הקדוש ברוך הוא ברא אותי. ממילא הוא ברא אותי עם החיסרונות ועם היתרונות שאני מכובד. יש לי מקום, יש לי דלת אמות. ברגע שאני מכובד בעיני עצמי, אז ממילא קל לי מאוד גם לראות את המקום של אחרים. ככל שאדם יותר מכובד בעיני עצמו, הוא יותר מבין שהמקום שלו חשוב ובעל ערך, ככה יהיה לו הרבה יותר קל גם לראות את הערך ואת החשיבות של האחרים, ולתת להם את הכבוד שלהם. ואז ממילא יש לו יכולת ליצור יחסי אנוש טובים יותר. כי אז הוא יוכל להזדהות עם השני ולתת לו, ולהשתלב איתו, בלי לנסות לכפות עליו, בלי לקנא בו, בלי להתחרות איתו, בלי לכעוס עליו, בלי, אם הוא חושב אחרת ממני, אני לא מתרגז מזה, אם הוא רוצה אחרת ממני, אני לא רב איתו. כל המקומות השליליים שנוצרים ביחסים אנושיים, הם נוצרים מתוך המקום הזה שהגבולות לא ברורים. הדלת אמות שלך זה אולי הדלת אמות שלי ואנחנו נלחמים פה. אבל ככל שאני מבין שאני מכובד בפני עצמי, יש לי את הערך שלי, לא תלוי בפידבק הסביבתי שלי, אז ממילא יהיה לי קל מאוד ליצור יחסים אנושיים, כי יהיה לי קל מאוד לתת מקום לאנשים אחרים. המחשבה שלך השונה לא מאיימת עליי, הרצון שלך השונה לא מאיים עליי, השאיפה השונה שלך, התנועה השונה שלך, הרגש השונה שלך, תעשה לי פרצוף כזה, תעשה לי פרצוף אחר, זה לא מאיים עליי בשום מקום. ואז קל לי מאוד ליצור יחסים אנושיים, קל לי מאוד להתחבר עם כל אחד. וזה מה שאומר רבנו בחיי, בשער, בחובת הלבבות, שאומר שאדם בעל ביטחון אמיתי הוא גם אדם אהוב. אדם שקל לו מאוד להתחבר עם אנשים. כי אדם שיש לו כבוד עצמי, אז מלו קל לו מאוד להתחבר, כי הוא רואה את כולם, הוא מתחבר לכולם, הוא נותן מקום לכולם. כולם משתלבים בתוך העולם שלו מבלי רצון לשנות ולכופף אותם, ולהשתמש בהם, ולהפוך אותם לאמצעים שלו. וזה בעצם הקו של יעקב אבינו. יעקב אבינו בעצם קו האמצע, יעקב אבינו הנחיל לעם ישראל את המקום הזה של הדלת אמות, את המקום הזה של הכבוד העצמי. את המקום הזה של הרחמים, של התפארת. ומתוך המקום הזה, בגלל שהוא הנחיל את זה לבניו, אז מלא הוא העניק לנו את היכולת הזאת שיהיה לנו את הרשות של עצמנו. הרשות הזאת של דל אדמות היא ירושה מיעקב אבינו. עכשיו אנחנו מבינים מה הסיפור שם בעצם בכל הפירוש המעניין הזה, בכל הנס הזה שהקדוש ברוך הוא עשה לו. שבעצם כשהוא הכניס את כל ארץ ישראל לתוך הדל אדמות של יעקב אבינו, מה הוא בעצם אמר לו בזה? מה המסר שלו? הוא אמר, מה זה הארץ ישראל הזאת? ארץ ישראל, ארץ ישראל זה בעצם, מה זה ארץ ישראל ברוחניות? ארץ ישראל, אנחנו יודעים שארץ ישראל זה ארץ הקודש, נכון? מה זה ארץ הקודש? לקחו אדמה גשמית, לקחו משהו זה, והפכו אותו, בזכות זה שעושים עליו מצוות ומעשים טובים, אז הופכים אותו למשהו רוחני. זה בעצם השליחות של האדם בעולם. אדם בעצם יוצא לעולם, יש לו דרך בחיים, יש לו עניין, התעסקות בעניינים בחיים, והמטרה שלו זה בעצם להחדיר משמעות ותוכן בתוך הדברים האלה. עכשיו, אומר לו הקדוש ברוך הוא, תדע לך, הדרך, השליחות שלך בחיים, ההתמודדות שלך בחיים, אני מקפל לך אותה בתוך הדלת אמות שלך. אם אתה מונח בדלת אמות שלך, אם אתה יש לך כבוד עצמי, אז אתה, הדרך שלך לכבוש את הכיבוש שלך האישי בחיים, היא תהיה בנחת, היא תהיה בקלות. ברגע שאתה, יש לך את הכבוד העצמי שלך, אז כל הדרך שלך בחיים תהיה קלה, תהיה נעימה, תהיה פשוטה. הכל תלוי במקום הזה שאתה תהיה מונח בזה שיש לך כבוד, יש לך ערך עצמי. מתוך זה הכל ילך שם בקלות. ואת הדבר הזה הוא גם מוריש לבנים שלו. שברגע שאדם יש לו את הדלת אמות שלו, אז מלא כל הארץ מתקפלת אליו. הכל כבר, מה שנקרא, משם הכל יוצא בקלות. הכיבוש הולך בקלות. מתבטל אליו גם. כן, כל המציאות מסתדרת טוב מתוך המקום הזה. ולכן יוצא מזה בעצם, זה כאילו יוצא היסוד הכי גבוה אולי בעבודה. שהעיקר הדבר שאדם קודם כל צריך להתבונן בו ולעבוד עליו, זה שאם הקדוש ברוך הוא ברא אותי, זה אומר שיש לי פה מקום.
יש לי זכות שווה פה בעולם הזה כמו כל אחד אחר. ומלא, אוקיי, אז יש לי חסרונות, ויש לי יתרונות, יש לי דברים לעבוד עליהם, יש לי דברים שאני יותר חזק בהם, יש דברים שאני יותר חזק, אף אחד לא מתעלם מזה. אבל כל החבילה הזאת יש לה מקום. יש לה זכות, יש לה מציאות. מתוך המקום הזה הוא פתאום יראה שלכולם יש מציאות. הוא יכול לחבד את השני, הוא יכול להשתלב עם השני, השני שונה לגמרי ממני ואני מסתדר איתו. המקום הזה הוא מפתח לזה שאחר כך כל הדרך שלו בחיים תתקפל תחת האדמות האלה. זה יבוא לו בקלות. כל הדברים כבר ילכו ממילא. כי כשהיחסי אנוש טובים, זה פותח את כל הדלתות ומילא כל העניינים בחיים מצליחים. והעניין הזה הוא כמובן גם ככה, זה ככינוח, שגם הרבי מדגיש את העניין הזה, שכמובן אין מקרא יוצא מידי פשוטו. אין מה? אין מקרא יוצא מידי פשוטו. שמדובר על זה שארץ ישראל היא של יעקב אבינו בלי מאמץ, ובמה זה תלוי? בזה שהוא יכיר בדלת אמות שלו, אז ככה זה גם בעניין הזה של ארץ ישראל שלנו. שעם ישראל, ארץ ישראל שייכת לעם ישראל, לא מתוך, לא בגלל איזה סיבה כזאת או אחרת. זה משהו שקשור לדלת אמות שלנו. והדרך להשיג את הדבר הזה, הכיבוש של הארץ הזאת, היא כפשוטו, ארץ ישראל כפשוטו, זה לא בא מתוך כוח וכוחניות, וגם לא להפך, לא מתוך התקפלות ופחד, לא קו ימין ולא קו שמאל. זה בא מתוך זה שאנחנו נכיר בדלת אמות שלנו. כשאנחנו נכבד את עצמנו כעם, נכיר בסגולה שלנו כעם יהודי, אז ממילא ארץ ישראל תהיה שלנו בנחת, בקלות, ולא מתוך מלחמה ומאבק. זהו, בעזרת השם תכף ומיד ממש בגאולה אמיתית והשלמה.